תיקנה דינו סבנה, קיטון דינו קורנה, מה קרה לה? סתם. אז בוקר טוב, היום אני פה עם שיר, כבר בוקר, ואני הולכת לחלוף מבגדים, עם שיר. ואתם שואלים איפה אנחנו? אז אנחנו בחדר של הורים! שלי! זה החדר שלך. של הורים שלי אבל. החדר הכי כיף בכל היקומים ובכל סרטים. סטופ! וזאת אחותי הקטנה שאומרת סטופ. טוב, ואנחנו עכשיו הולכים להראות לכם מה עשינו, והיצירה תהיה לכם פה מול העיניים בעוד שעות. אבל היום אנחנו גם מפרסמים אותנו וגם מפרסמים את היצירה וגם מפרסמים בובות. אז נכון, מה ששיר אמרה. ואז אתם תראו את היצירה פה בעוד 3, 2, 1. רגע, 3, 2, 1. ועכשיו היצירה פה. אבל בא לי להגיד משהו. אם אתם ערבים, לא לטפול בסרטון. ביי ערבים. אוקיי, ועכשיו אנחנו נראה לכם את היצירה. זה הפוך, אבל לא נורא. אבל הכל בסדר, יכול להיות. החטופים יחזרו עכשיו. עכשיו.com עכשיו. ביי ביי. אני גם קשורה לוידאו. ביי ביי. טוב, יאללה. ועכשיו תראו את היצירה מגולגלת ב3, 2, 1. והנה חזרנו לטריוויה סתם. אני כל הזמן חושבת שיש לזה כאן. והנה היצירה מגולגלת, אתם רואים אותה? לא נכון. ועכשיו הגיע הזמן להשתולל. שיבואי להשתולל. אנחנו אמורים לפרסם את הבובות, נו. אוי, נכון. אוקיי, בוא נלך עכשיו, רגע. עכשיו הבובות שלנו יהיו כאן ב3, 2, 1. רגע, 3, 2, 1. והנה חזרנו. אז זה הברביות המהממות טסט שלנו. זאת שלי וזאת שלי. האמת, תביא, זה שלי, אבל נתתי לה רק עד שהייתי לך הביתה. תגידי, מאיפה קנית את הברביות הזאת? קנו לי, אבל זה לא חשוב לדבר. אוקיי. ועכשיו הגיע הזמן להשתולל. מה? להשתולל! מה את עושה? זרקתי את הקליפ. אני מתארת חברים, רוצה גם אני. אני מתארת זאת היה. לא. אני מתארת זאת. יאללה, אני זורק את הבובה. יאי. .com ואת יכולה רגע להרים את אלה כדי שהיא תהיה מצליחה. להרים את אלה. שוב בבית. וראינו לך את התחתנים. אל תהיו חברים, זה לא היה בכוונה. אופס. ואם את אפשר להטביס את זה, אחותי הקטנה משהו. את חונקת אותי! תחזרי מכאן. אוקיי, בא לי להראות לכם משהו שפעם אני עשיתי. זו הבמה שלי עכשיו. אוקיי, אני צעלה. סתם, לא עשיתי את זה, רק הרגע ניסיתי לעשות את זה. אבל אני הפעם מנסה את זה. יאללה, בוא נפרסם את הבובות שלנו שנייה. אנחנו פרסמנו! בחדר, את הארון, זה... לא צריך. צודקת, לא צריך. רגע, יש לי שאלה בשבילכם. אני יודעת מה זה, אבל תנחשו. זה איפור מפלסטיק או איפור אמיתי? תכתבו. אפילו שאתם לא רואים
אותי, תני לראות. אוקיי, אני אנסה לפתוח את זה ונראה אם צדקתם. רגע, שזה יהיה פתוח ושלוש. ובואו נראה עכשיו אם צדקתם. איפור מפלסטיק. מה אמורים לעשות עם זה? פלסטיק. אוי, חכו רגע. והנה אחותי. די. אז די. אבל זה לא וידאו שלה. אוקיי, עכשיו אני רגע מחליפה מקום בצילום. אז תדליקי. וואו. לא יפול לו. וזה הסוף של הסרטון. ביי. ניפגש בפרק